דף דלת, מתחילים בעזרת השם, שורה 12 מלמעלה במילה תנן. מאמר מאוד מאוד מטלטל, מביאה הברייתא במסכת כתובות דף קי. לעולם ידור אדם אפילו בעיר שרובם של תושבי העיר הם עובדי כוכבים, אבל העיר הזאת היא עיר בארץ ישראל. עדיף שיגור בעיר הזאת, ולא ידעו בעיר בחוץ לארץ, שכל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוקה. וכל מי שדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוקה. מילים ממש מטלטלות שכתובות שחור על גבי לבן במסכת כתובות דף ק"י. ועל פי זה אומרת המשנה, אם יש בני זוג, האישה רוצה לעלות לגור בארץ ישראל, או בתוך ארץ ישראל היא רוצה לגור בירושלים, עיר הקודש. והבעל אומר, על מה את מדברת? יש לי כאן בחוץ לארץ, לא וילה, ארמון מלכים. מה את מדברת? אני גר כאן בכזאת רווחה כלכלית, בעשירות מופלגת. מה, אני אעלה לארץ ישראל, לירושלים, אגור שם באיזשהו קיטון צר, באיזה בית קטן, בלי חלונות, בלי אוויר? והאישה אומרת, לא, אני אוהבת את הקדושה של ארץ ישראל, אני אוהבת את הקדושה של ירושלים. הוא לא אמר אדם מעולם, צר לי המקום שעלון בירושלים, איזה תענוג, איזה קדושה. הדין עם האישה, ואם הבעל לא רוצה לעלות לארץ ישראל, הוא לא רוצה לעלות לירושלים, והוא נותן לה גט, הוא חייב לתת לה כתובה, היא מקבלת את כל הזכויות, כי הצדק איתה. וכן להפך, אם הבעל רוצה לגור בירושלים, בארץ ישראל, והאישה רוצה להישאר בחוץ לארץ, גם כן, היא מקבלת גט והיא לא מקבלת כתובה. כך נאמר במסכת כתובות דף קי. עכשיו נאמר במקרה שפתחנו שהבעל גר בפאר והדר בחוץ לארץ והוא לא זכה עדיין למעלה העצומה להרגיש את הקדושה של ארץ ישראל, את הקדושה של ירושלים מר הקודש והוא לא רוצה לעלות לארץ ישראל והוא שולח לאשתו גט. הוא אפילו לא עולה לארץ ישראל בשביל לתת את הגט לאשתו. כל כך שקוע שם בכל ה... הוויות של העולם הזה. הוא לוקח, מישהו אומר לו, תשמע, אני ממנות לך שליח, תן את הגט הזה לאישה שם בירושלים, בעיר העתיקה מול קודש הקודשים, פילי פלאים, שייתן את הגט הזה לאישה. אומרת המשנה, בסדר, אפשר למנות שליח, הבעל יכול למנות שליח לעולכה, שהשליח ימסור את הגט לאישה, וכשהאישה תקבל את הגט היא מגורשת, כאילו קיבלה את הגט מהבעל. אבל צריך שהשליח יאמר ארבע מילים. בפניי נכתב הגט ובפניי נחתם. נחתמו החתימות של העדים על גבי הגט. צריך לומר את ארבעת המילים האלה, בפניי נכתב ובפניי נחתם. מה הסיבה? מה הסיבה? הוא נתן את הגט, נגמר הסיפור. עשה את שליחותו. אומר רבא הסיבה היא כי בני חוץ לארץ לא בקיאים. בהלכה שאומרת שכתיבת הגט צריכה להיות לשם אותה אישה, וכן חתימת העדים על גבי הגט צריכות להיות לשם אותה אישה. וחוששים שהגט נכתב ונחתם שלא לשמה. וכן, כשהשליח בא ואומר בפניי נכתב, אומרים לו ברצינות, אתה ראית שזה נכתב? כן. זה נכתב לשמה? כן. אז אם כן זה יהיה אתה היית בשעה שזה נחתם, החתימות, החתימות של העדים היה לשמה? כן. אז הגט כשר. זה ההסבר של רבא. אומר רבא הסבר אחר, חוששים שהבעל יבוא ויאמר, החתימות האלה מזויפות. העדים לא חתמו את החתימות האלה, זה מזויף. ואז לך תחפש עכשיו את העדים שחתמו על השטר, זה הרי בכלל, אנחנו פה בארץ ישראל, הגט בארץ ישראל, לך תחפש את העדים בחוץ לארץ, זה סיפור מאוד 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 קשה. לכן, השליח שמביא את הגט הוא בעצמו העד שגם מקיים את החתימות הוא אומר שזה חתימות כשרות ועכשיו גם אם הבעל יאמר שזה מזויף יכול לצרוח מה שנקרא ככרוכיה ולא ישגיחו בו. זה ההסבר של רבה למה השליח אומר בפני נכתב ובפני נחתם כי הוא עושה את קיום השטר. אז אם כן אומר במילה אחת לפי רבה לשמה לפי רבה קיום לפי רבה הסיבה שאומרים בפניי נכתב, או יותר נכון שהשליח אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, זה שהוא מעיד שזה נכתב, נחתם לשמה. ולפי רבה, קיום, הוא בעצמו מקיים כעת את השטר, כדי שהבא לא יוכל לטעון שהעדים האלה מזויפים. אלא יש כאן עכשיו קיום שהעד, השליח שמביא את הגט, הוא בעצמו מעיד שזה חתימות כשרות. מי מבין הטעמים זה הטעם הנכון של המשנה, בשביל זה נראה את המשך המשנה. הטענה הראשון במשנה, סובר שמי שמביא גט בכל מקום בחוץ לארץ, מקומות הרחוקים מארץ ישראל, חוץ מבבל, צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אבל אם זה ערים קרובות לארץ ישראל, כמו רקם וחגר, לא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. ובמשנה שלנו תנן רבן גמליאל אומר, אף שליח המביא גט מן הרקם ומן החגר צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. דעה שלישית, רבי אליעזר אומר. לפי דעת רבן גמליאל, הדעה הקודמת, הוא מודה שמי שמביא גט מכפר לודים, שזה ממש מובלע בתוך התחום של ארץ ישראל, הוא לא צריך לומר בפני נכתב או בפני נכתם, אפילו שכפר לודים זה בעצם חוץ לארץ, אבל זה יותר קרוב מרקם וחגר. רק מי שמביא גט מן הרקם ומן החקר צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב לפי רבן גמליאל. בא רבי אליעזר ומחמיר יותר, הוא אומר אפילו שליח שמביא גט מכפר לודים ללוד, צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. ואמר רבי במה הוויכוח? הוויכוח הוא בעיירות הסמוכות לארץ ישראל ומובלעות בתחום ארץ ישראל, בעיירות האלה עסקינן. בזה הוויכוח בין רבן גמליאל לבין רבי אליעזר. וכן ביניהם לבין התנא הראשון במשנה. האם הם בכלל התקנה שצריכים לומר בהם, בפניי נכתב ובפניי נחתם או לא? רבן גמליאל סובר שגם העיירות הסמוכות לארץ ישראל כמו רקם וחגר צריכים לומר בפניי נחתם ובפניי נחתם לעומת חכמים שאומרים שלא צריך כי הם כבר קרובות. רבי אליעזר מוסיף אפילו ממש עיירות שמובלעות בתוך התחום של ארץ ישראל כמו למשל כפר לודים צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. אמר רבא בר בר חנה שהוא בעצמו ראה את הקרבה שיש ל... כפר לודים, לעיר לוד, לדידי חזי ליהו וואטרה, אני ראיתי את המקום, את ההפרש בין שתי המקומות, והבה, כי מביקובי, המרחק ביניהם הוא כמו המקום שנקרא בייקובי, לבין פומפדיטה, שזה ממש סמוך. טוב, בוא וניקח את הוויכוח הזה, ונלמד ממנו מה הטעם שהשליח שמביא גט אומר בפניי נכתב, בפניי נחתם, האם כמו רבא או כמו רבא, מכלל, מהוויכוח הזה שרבן גמליאל ורבי אליעזר באים להתווכח על דברי התנא הראשון, נלמד. שבמה הם מתווכחים? מה משנה הקרבה של המקומות לארץ ישראל? לתנא קמא, התנא שהוא פותח את דברי המשנה שאומר, שמביא גט מחוץ לארץ, לארץ ישראל, מקומות רחוקים, אומר בפניי נכתב ובפניי נכתב, אבל אם זה מקומות קרובים, כמו רקם וחגר, לא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב, הוא סבר. הנה, המקומות האלה, לא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, למה? מה אליו בהקם מפלגי וכי לא בזה הוויכוח? דתנא קמא, אמר סבר, תנא הראשון סובר, שהסיבה שצריך שליח שמביא גט לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם, זה מפני, לפי, שאלה מחוץ לארץ, הם כל כך רחוקים ממקום ה... מקומות התורה, מציון תצא תורה, והם בקיאים בהלכה הזאת. שהכתיבה של הגט צריכה להיות לשמה. ולכן אומרים, אומר התנא הראשון, הני, אלה שממש סמוכים לארץ ישראל, קרובים כל כך, שכבר שמעו מההלכה הזאת, ולכן הם בקיאים. הם בקיאים בזה. הני גמירי. ורבן גמיליאל, מר סבב, שהטעם של התקנה זה הטעם של רבה, לפי שאין עדים מצויים לקיימו. הוא מחפש, כשהבעל יבוא ויטען, העדים האלה שחתמו על השטר, זה עדים מזויפים, זה בכלל שטר מזויף. ואז תבוא לחפש עכשיו את העדים. אם זה מקום רחוק, אתה לא תוכל למצוא אותם. אין עדים מצויים לקיימו, והנה המקומות הסמוכים, נמי לא שכיחי. אין יכולים לעבור מהמקומות האלה לארץ ישראל, כי הם שתי מדינות שיש ביניהם מתח ביטחוני, יש עד חירום ביניהם. ואולי נאמר שבאמת הוויכוח בין רבא, שסובר, ששליח אומר בפניי נכתב, ובפניי נחתם כדי להעיד שהגט נכתב ונחתם לשמה, והוא יסבור כמו התנא הראשון. ורבה שאומר שהסיבה היא בשביל שהשליח הוא עצמו יקיים את השטר כדי שהבעל לא יוכל לטעון שהעדים מזויפים הוא יסבור כמו הדעה שחולקת על תנא קמא שהיא דעתו של רבן גמליאל ורבי אליעזר אומרת הגמרא לא גם רבה מתרץ את שתי השיטות לטעמי לשיטתו וגם רבה מתרץ את שתי השיטות לשיטתו לטעמי רבה מתרץ לפי שיטתו לטעמי דכולי עלמא cool כל התנאים מסכימים שהטעם שתקנו שליח שמביא גט מחוץ לארץ לארץ ישראל צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם זה מפני שבזה הוא בא להצהיר לומר שהגט הזה כשר כי הוא נכתב לשמה והסיבה שהוא צריך לומר את זה לפי שהם בני חוץ לארץ זוגים לשמה ואחא באחא מפלגי בזה הוויכוח. הטענה הראשון תנא קמא סבר הני, המקומות האלה, רקם, חגר, זה לא חוץ לארץ. כיוון, oh, זה חוץ לארץ מבחינת המיקום, מה שנקרא הגיאוגרפי שלהם, הם מחוץ לגבול ארץ ישראל, אבל מצד הידע שלהם, ומצד חוכמת התורה שיש בהם, הם חלק מארץ ישראל. למה? הם סמוכים. טוב לצדיק, טוב לשכנו, הם שכנים של ארץ ישראל. כיוון זה סמוכות? מגמר גמירי. הם כל כך סמוכים לארץ ישראל, הם למדו את ההלכה הזאת שגי צריך להיכתב לשמה. ועל זה באה הדעה השנייה. עטא רבן גם יהיה למימר. אמנם כפר לודים, המובלעות בתוך התחום של ארץ ישראל, מובלעות גמירי, באמת הם בקיאים בזה. ולכן מי שמביא מכפר לודים, לא צריך לומר בפני נכתב, בפניי נכתב. אבל אלה הסמוכות בלבד ולא מובלעות בתוך התחום, כמו רקם וחגר. לא, גמירה הם לא כל כך בקיאים בזה שהגט צריך להיכתב לשמה, ולהיחתם לשמה. לכן משם כן צריך לומר לפי דעתו בפניי נכתב ובפניי נחתם. ועל זה עטה רבי אליעזר למימר, הוא בא להוסיף שגם מי שמביא גט, אפילו מכפר לודים, מובלעות נמי, לא, גם לא בקיאים בלשמה, וצריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. ומה הסיבה? למה? הם קמפקים, מה זה, אתה יודע מה זה כפר לודים ללוד? אז הם, הם ביחד כל הזמן, מה שאלה יודעים גם אלה יודעים. נכון, אבל אתה צריך שיהיה לך איזושהי הבחנה, צריך שיהיה איזה גבול. כמו שיש גבולות את הארץ, עד כאן יש מצוות התלויות בארץ, מכאן זה כבר חוץ לארץ. אנחנו עושים גם לעניין השליחות של גט, גבול ברור. ארץ ישראל. לא צריך לומר בפניי נכתב או בפניי נחתם וחוץ לארץ אפילו אם זה ממש מובלע בתוך הגבול אומר רבי אליעזר צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם זה המהלך של רבא, שכל הדעות כאן הם סביב הנושא הזה שכולם מסכימים עם, עם טעם התקנה שהשליח שמביא גט אומר בפניי נכתב ובפניי נחתם זה מפני שרוצים שהוא י... יאמר בצורה ברורה שהגט הזה נכתב ונחתם נשמע. רבה לעומת זאת, מתרץ לטעמי, הוא מביא את כל המשנה כמו שיטתו. דקולה עלמא, כל התנאים כאן מסכימים שטעם התקנה לפי שאין עדים בחוץ לארץ מצויים לקיימו לקיים את החתימות, כשהבעל יבוא ויאמר שהחתימות מזויפות. עד כמה סבר, מקומות האלה כמו רקם וחגר, הנה, כיוון דסמוכות לארץ ישראל, משכח שכיחי, מצויים עדים לקיים את החתימות, אפילו של שתי מדינות. לא כל כך קשה לאתר למצוא את העדים. ועטר הרבן גם ילם מימר, שמקומות סמוכות, דהיינו כמו רקם וחגר, אבל הן לא מובלעות בתוך התחום, הן לא. מובלעות שכיחי, אתה יודע, כפר לודים ללוד, אני מסכים איתך שמאוד קל למצוא את העדים שם, אבל רקם וחגר, שהן סמוכות לא שכיחי, לא כל כך מצויים העדים שיוכלו לאשר ולומר שזה החתימות הכשרות שלהם. עתה רבי אליעזר למימר, בא רבי אליעזר להחמיר יותר. גם מובלעות נמי לא יצאו מהכלל של המביא גט ממדינת הים. שצריך לומר בפניי נכתב, בפניי נחתם, אפילו שמצויים עדים לקיים. מה זה? הם באים אחד לשמחות של השני, כפר לודים ללוד, מה אתה מדבר? זה קשר כמעט כמו אחים. כן, בכל זאת. צריך לומר בפניי נכתב, או בפניי נחתם, בשביל לא לחלק. מה? אני אצטרך לחפש את העדים, הם באים אליי כל שבועיים. לא. זה, אנש... זה, זה כלל, כמו שאמרנו, גבול שמת, בל יעבורון. ארץ ישראל, לא אומרים בפניי נכתב, בפניי נכתם. בפני נכתם כשמביאים מחוץ לארץ, אפילו אם זה ממש מובלע בתחום, אומרים בפניי נכתב, בפניי נכתם, בפני נכתם כשמביאים משם גט. אז אם כן סיימנו עם השלוש דעות שיש לנו במשנה, איזה מקומות אומרים בפניי נכתב, בפניי נכתם, וזה לא, זה לא סותר לא את הטעם של רבא, לא את הטעם של רבא, זה מסתדר. עכשיו אם כן נתקדם, נקטע הבא במשנה. כתוב תנן, וחכמים באים ואומרים. אינו צריך שיאמר בפניי נכתב ובפניי נכתם, אלא מי שמביא ממדינת הים. וחכמים מוסיפים, המוליך מארץ ישראל לחוץ לארץ גם צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. מכלל דברי חכמים שהם חולקים על הטנא הראשון, סימן, דתנא קמא סבר מוליך מארץ ישראל לחוץ לארץ, לא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, ורק חכמים סוברים. שגם מי שלוקח מארץ ישראל לחוץ לארץ להביא לשם גט, צריך לומר את זה. מה אליו באכא? מפלגי וכי לא בזה הוויכוח? דמר סבר, דא התנא כמה, התנא הראשון, שהסיבה של התקנה, למה בכלל השליח אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם? לפי שאין בני חוץ לארץ, הם לא בקין לשמה. ולכן, כשאתה מביא משם לארץ, צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. והנה, בני ארץ ישראל, גמירי, הם יודעים את ההלכה שכשכותבים גט, הוא צריך להיכתב לשמה, וכשחותמים צריך לחתום לשמה. לכן כשאתה מביאים מארץ ישראל גט לחוץ לארץ, בשביל מה תגיד בפניי נכתב ובפניי נחתם? מה, מישהו חושב שלא? שזה לא נכתב לשמה? שאתה צריך לבוא ולהעיד שזה נכתב לשמה? לכן לא צריך. ומר סבר, חכמים שחולקים על התנא הראשון סוברים. שהטעם שתקנו לומר בפניי נכתב או בפניי נחתם זה לא בגלל שאנחנו חוששים אולי זה לא נכתב ונחתם לשמה אלא לפי שאין עדים מצויים לקיימו אתה מביא לי שטר ממקום אחד למקום אחר ויש עליו חתימות מה החתימות יעזרו לי? אם בסוף מישהו יבוא לערער על החתימות במקרה שלנו הבעל ויאמר שהחתימות מזויפות מאיפה תביא את העדים האלה? הם רחוקים, איך תמצא אותם? ולכן גם הנה אינם אלו שכיחי, גם בני ארץ ישראל כלפי חוץ לארץ לא שכיחים לקיים. <פש> למה שהם יעזבו את ארץ ישראל בשביל לבוא לחוץ לארץ? איך תמצא אותם בחוץ לארץ? טוב להם לשבת בארץ? שרים תמיד שם? לכן <פש> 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 צריך לומר בפניי נכתב, בפניי נחתם, כי אתה בעצמך כשאתה מביא את הגט לחוץ לארץ, אתה גם תקיים את החתימות, תעיד עליהם שהחתימות האלה אינן מזויפות אלא הן כשרות. אז אם כן, אולי באמת נמצא שבזה הוויכוח במשנה בין התנא הראשון לבין חכמים, ואם כן, מה באים רבא ורבא להתווכח בוויכוח שכבר התנאים שקדמו להם כמה וכמה דורות, כבר התווכחו בהם, אתה מחדש כאן דברים שכבר התחדשו מאז ומעולם? זאת אומרת, הגמרא לא בזה הוויכוח בין התנא הראשון לבין חכמים. רבא עם המהלך שלו מתרץ לטעמי את, את שתי השיטות, וגם רבא לפי המהלך שלו מתרץ לטעמי גם את שתי השיטות, לא בזה הוויכוח של שתי השיטות במשנה. איך רבא מתרץ את השיטות לטעמי? לכולי אז מה? כולם מסכימים שהטעם של התקנה לפי שאין בני חוץ לארץ בקיאים בזה שהגט צריך להיכתב ולהיחתם לשמה של האישה. ולכן, זה נאמר דווקא על בני חוץ לארץ. ומעיקר הדין בני ארץ ישראל באמת, מכיוון שהם כן בקיאים, אז מי שמוליך גט מארץ ישראל לחוץ לארץ, לא היה השליח צריך לומר בפני נכתב ובפני נחתם. ואם כן, למה לפי דעת חכמים הוא כן צריך לומר? הכה. בגזירת מוליך מארץ ישראל לחוץ לארץ, שגוזרים שהוא גם יאמר בפניי נכתב, בפניי נכתב, הוא מביא מחוץ לארץ לארץ ישראל, בזה כמפלגי, בזה הוויכוח. ותנא כמה סבר, לא גזרינן מוליך, את הוא מביא. התנא הראשון במשנה אומר, בני ארץ ישראל יודעים שצריך לכתוב את הגט לשמה, אין שם את החשש שלא כתבו את הגט ולא חתמו עליו לשמה. רק כשאתה מביא את זה לחוץ לארץ, השליח לא צריך לומר בפני נכתב ובפני נכתם. רגע, אבל יש לי פה חשש אחר. אלה בחוץ לארץ יקבלו בברכה את היהודי מארץ ישראל, ויראו שהוא מביא גט והוא לא אומר בפני נכתב ובפני נכתם, אז כשהם ישלחו גט לארץ ישראל, הם גם לא יעלו בדעתם שצריך לומר את זה. תנא הראשון לא חושש לזה. ורבנן? החכמים בתראי, החכמים שחולקים במשנה וחכמים אומרים, הם סוברים, בוודאי שגזרינן מוליך עת ומביא. גוזרים שעם זה שיוליך מארץ ישראל לחוץ לארץ, לא יאמר בפניי נכתב, בפניי נכתב, מחר כשהם ירצו להביא גט מחוץ לארץ לארץ, הם גם לא ידייקו שהשליח יאמר בפניי נכתב, בכלל לא ידייקו שהוא יסתכל איך שכותבים את הגט ואיך שחותמים עליו. ואז הוא לא יוכל לבוא בארץ ישראל לומר בפניי נכתב, בפניי נכתם, ויהיה לך קלקול גדול, כי באמת יהיה חשש אולי זה בכלל לא נכתב לשמה, אולי זה לא היה חתימות לשם אותה אישה. ובזה הוויכוח בין הטענה הראשון לבין חכמים. האם חוששים בחוץ לארץ, שאם בארץ ישראל לא יאמרו בפניי נכתב, בפניי נכתם, שיביאו לש... לשם גט, אולי הם גם לא יאמרו. ורבה, הוא לפי המהלך שלו מתרץ טעמי, לפי שיטתו. באמת דכולי עלמא, גם הטען הראשון וגם חכמים מסכימים שטעם התקנה שהשליח אומר בפניי נכתב ובפניי נכתם זה לפי שאין עדים מצויים לקיימו. ולכן, כולם מודים שגם מי שמוליך גט מארץ ישראל לחוץ לארץ צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. כי מה עוזר לי שזה מגיע מארץ ישראל? פה בחוץ לארץ אין לי עדים מארץ ישראל שכשיבוא הבעל ויטען שהגט הזה מזויף, יבואו ויאמרו זה לא מזויף אנחנו חתמנו את זה, או ורבנם בתראי לפרוש, איתם עמדת נקמה דעתו. חכמים באו לפרש את טעמו של התנא הראשון, בשביל זה הם באו, הם לא באו לחלוק. אלא הם באים לומר שגם התנא הראשון מודה שזה לא משנה. מארץ ישראל לחוץ לארץ, או מחוץ לארץ לארץ ישראל, בכל מקרה, את השליח להביא ממקום אחד למקום אחר, שאין עדים מצויים ממקום אחד למקום אחר. תאמר, אתה, אתה תהיה זה שמקיים את החתימות. בפניי נכתב, אני מעיד שהחתימות האלה הן לא מזויפות. הכתיבה לא מזויפת, החתימה לא מזויפת, בפני נחתם, הכל כדת וכדין. אז אם כן, רבה ורבה הצליחו להסתדר, אולי נאמר את זה במילה הזאת, גם עם החלק הזה של המשנה. נעבור לחלק הבא, תנן. מה עושים בחוץ לארץ עצמו? אדם מביא גט, תנן המביא גט ממדינה למדינה במדינת הים. מצרפת לברזיל, חוץ לארץ, שתי מקומות. אומרת המשנה צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. משמע? באותה מדינה, במדינת הים, בחוץ לארץ, במדינה אחת, ממקום למקום, באותה מדינה, לכאורה, לא צריך. אם הוא מביא מעיר לעיר בחוץ לארץ. אז לפי רבא, שעיקר התקנה כי אין עדים מצויים לקיים את החתימות, אז ניחא, מביא מצרפת לברזיל גט עם חתימות. אלה בברזיל אפילו לא יודעים איך מאייתים את השמות של העדים שם. לא יודעים צרפתית, לא, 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 זה ש... לא, לא מכירים בכלל את השמות האלה. את הכינויים שלהם. את השמות שלהם, לא, לא בטוח שבכלל זה השמות המצויים שם בברזיל. בטח לא כשהבעל יבוא לברזיל ויאמר מה השטר הזה? מזויף! איפה הם עכשיו השיגו את העדים שם? מצרפת שיבואו להכשיר את העדות. <אח> אבל בתוך צרפת עצמה, נו באמת, מעיר אחת לעיר אחרת, אני יודע, מרסיי לפריז, בסדר, נו נו. הרב הראשי לצרפת יבוא, יעשה תיווך בין העדים לבין השטר, הכל יהיה בסדר. אז זה מובן. למה באמת באותה מדינה, במדינת הים, לא צריך לומר מפני נחתם, מפני נחתם. אלא לפי רבה, שהסיבה הוא בגלל שבני חוץ לארץ לא בקיאים בלשמה. אז מה ההבדל אם אתה מביא את זה ממרסיי לפריז, או שאתה מביא את זה מפריז לברזיל? מה ההבדל? אם אלה מחוץ לארץ לא כולם בקיאים בלשמה, שהגט צריך להיכתב לשמה, אז, אז, אז הבעיה קיימת גם ב, באותה מדינה עצמה, מעיר לעיר. אם כן, לפי רבקשיה, גם מי שמביאים גט באותה מדינה, במדינת הים, לא צריך לומר בפניי נכתב, הוא בפניי נכתם. זאת אומרת, הגמרא, איפה זה כתוב? שבאותה מדינה, אם הוא מביא מעיר לעיר, הוא לא צריך לומר בפניי נכתב, בפניי נחתם. לא טיימה, אל תדייק כמו שדייקת מהמשנה. המשנה אומרת בסך הכל, שאם אתה מביא ממדינה אחת למדינה אחרת בחוץ, אתה צריך לומר. אתה אמרת שבאותה מדינה בחוץ לארץ, מעיר לעיר לא צריך לומר, אל תגיד ככה, אל תדייק, אה באותה מדינה, במדינת הים לא צריך לומר, אלא, אימה, תאמר, שזה בא למעט, דווקא מביא גט ממדינה למדינה במדינת במ, הים צריך לומר, צריך לומר, אבל המביא גט ממדינה למדינה אחרת בארץ ישראל לא צריך לומר, זה מה שתדייק. בחוץ לארץ זה לא משנה מאיפה לאיפה אתה מביא, צריך לומר בפני נחתם, בפני נחתם, לפי דעתו של רבא שהסיבה היא בגלל שאמרו לא כולם שם בקיאים בזה שהגט צריך להיות לשמה. מה תדייק בארץ ישראל שכן בקיאים בזה? אם אתה מביא מירושלים ליבנה, אז אתה באמת לא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. זה הדיוק. שואלת את הגמרא, אה? שבארץ ישראל ממדינה אחת למדינה אחרת? לא צריך לומר. זאת אומרת, מעיר אחת לעיר אחרת לא צריך לומר. זה מה שאתה רוצה לדייק, זה בעדיה קטניה, לא צריך לדייק את זה, זה כתוב מפורש במשנה. המביא גט בארץ ישראל, אינו צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. <laughs> אם זה כתוב מפורש, לא יכול להיות שזה דיוק. מתערץ את הגמרא. באמת, זה הדיוק. שמי שמביא בארץ ישראל עצמה, לא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אם <laughs> תשאל, למה המשנה בכל זאת כותבת את זה גם מפורש? אם זה גם... אם, אם כשהיא כותבת שמי שמביא גט ממדינה למדינה ומדינת הים צריך לומר בפני נחתם, בפני נחתם, היא באה שתדייק שת, שבארץ ישראל היא ממדינה למדינה, לא, מעיר לעיר לא צריך לומר, אז למה לא צריכים לכתוב את זה פעם נוספת מפיר, בפירוש? כי אם היה רק את הדיוק, הווה אמינא, הייתי אומר, הנמי לידיעבד. ככה כבר היה הסיפור, נו מה? תהפוך עכשיו את כל הקערה, תהפוך עכשיו את כל, ה... את כל העולם? שליח לא ראה איך שכתבו וחתמו על הגט. הוא לא יכול לומר בפניי נכתב ובפניי נכתב. זה המציאות, נו, הוא כבר פה. מה עכשיו תעשה? תפתח את כל התיק מההתחלה? תכתוב את כל הגט מההתחלה? לא. עד שהצלחנו להשיג מהסרבן גט הזה, שיוציא איזה גט, מה עכשיו צריך לפתוח את כל הסיפור מההתחלה? אם מדובר במקרה כזה או מקרה אחר? בדיעבד אתה אומר, טוב, כשר, טוב, ארץ ישראל, אני יודע, זה נכתב לשמה, זה נכתם לשמה. אפשר חזקה על חבר שיודע... את ההלכה בוודאי זה נכתב ונחתם לשמה. אבל הייתי סבור לכתחילה, יבוא אלי עכשיו השליח, ויאמר לי, תשמע, מבקשים ממני לשלוח גט ממדינה אחת למדינה אחרת בתוך ארץ ישראל, מעיר לעיר בארץ ישראל. אני צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם? הייתי אומר, לא. אני, אני, אני לא אומר לו שהוא לא צריך, אלא אני אומר לו שהוא כן יצטרך לומר בפניי נכתב ובפניי נחתם. אני אומר לו, אתה צריך לראות איך כותבים ואיך חותמים, כדי שאתה תוכל לומר, מפניי נכתב ומפניי נכתב. ככה הייתי סבור. כמה שמלן, החלק הבא במשנה שכותב מפורש! המביא המביגל בארץ ישראל עצמה, אינו צריך לומר מפניי נכתב ומפניי נכתב, הכוונה היא, אתה יכול לשבת וללמוד. תמשיך את הדף היומי, דף אחרי דף. אל תלך עכשיו לבית הדין לראות איך כותבים את הגט, איך חותמים, בשביל שתוכל אחרי זה לומר שזה נכתב ונחתם לשמה. בארץ ישראל אתה יכול להיות סמוך ובטוח שהם בקיאים בהלכה הזו, אתה כשהגט יהיה מוכן, קח את זה אצלך, וכשאתה תיסע לעיר אחרת לעשות הפצת תורה או לזכות את הרבים או משהו אחר, תקח איתך את הגט ותמסור את זה. גם אם לא ראית את כתיבת הגט וחתימת העדים, אתה תהיה נאמן לומר שהגט הזה כשר, כי זה מעיר לעיר בארץ ישראל עצמה. אפילו לכתחילה אתה לא צריך לבוא ולהסתכל ולה... איך כותבים את הגט, אם כותבים אותו לשמה. עכשיו, זה מהלך אחד על החלק האחרון של המשנה לבאר, ככה לראות אם זה מתאים עם רבא, עם רבה, ואולי באמת בזה הוויכוח בין התנא הראשון לבין חכמים, מה, בטעם, שאחד יסבור כמו הטעם של רבא והשני כמו רבה. ואיכא דמוטיבלה, איש כאלה שמהחלק הזה של המשנה, של המביא גט, ממדינה למדינה, בחוץ לארץ, צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם, היו כאלה שייגשו בצורה כזאת, האחי, נדייק מזה את הדיוק שאמרנו בסוף. דווקא מביגט ממדינה אחת למדינה אחרת במדינת הים, צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם. המב... המביגט ממדינה אחת למדינה אחרת בתוך ארץ ישראל, לא צריך לומר. אז לפי רבה, שהוא אומר שהסיבה שבכלל אומרים בפניי נכתב ובפניי נכתם, זה כדי לוודא שזה נכתב לשמה. כי בני חוץ לארץ לא בקיאים בזה, אז ניחא, בארץ ישראל לא צריך לומר כי הם כן בקיאים בלשמה. אלא לפי דעתו של רב השעתם הוא מפני שצריך שיהיו לנו עדים לקיים, והשליח הזה הופך להיות העד שמקיים את החתימות שהן לא מזויפות. קשי, למה כשמביא גט ממדינה אחת למדינה אחרת בארץ ישראל, הוא לא צריך לומר, הרי באמת בארץ ישראל עצמה גם כן, לא תמיד יש אפשרות שהעדים עם חלק אחד מארץ ישראל יבואו להעיד בחלק אחר של ארץ ישראל שבאמת החתימות הן כשרות. את ארץ תגמר, לא תאמה, אל תאמר לפי דעתו של רבא, שדיוק מהמשנה, שהמביא גט ממדינה אחת למדינה אחרת בחוץ לארץ צריך לומר בפני נכתב, אל תדייק שבארץ ישראל הוא לא צריך לומר. אלא תדייק ממדינה למדינה, אל תדייק ממדינה למדינה, בארץ ישראל לא צריך, אלא אם אתה אומר, באותה מדינה, במדינת הים לא צריך, באותה מדינה עצמה, בצרפת עצמה, מה שאמרנו מפריז למרסיי, לפי רבא צריך לדייק. ששם לא צריך לומר בפני נכתב ובפני נכתם. למה? כי רבה סובר שכל הטעם. למה השליח אומר בפני נכתב ובפני נכתם? כי מחר יבוא הבעל ויאמר, העדים האלה מזויה... זה חתימות מזויפות, זה לא החתימה של העדים. איך תמצא עכשיו את העדים שיבואו ויקיימו ויאמרו, זה כן החתימות שלנו, או שיבואו אחרים ויקיימו ויזהו וי... שזה החתימות של העדים הכשרים? הרי מקומות רחוקים קשה לאתר, להשיג את ה... למצוא את העדים. אבל אם זה באותה מדינה, מעיר לעיר, שם אין את הבעיה הזאת. כמו שאמרנו, יבוא הרב הראשי של צרפת ויחבר בין העדים לבין השטר והכל יסתדר. שואלת הגמרא, לפי ראווה, שהדיוק מהמשנה בא למעט רק המביא גט מאותה, מא, באותה מדינה ממקום למקום, הוא אינו צריך לומר, אבל המביא גט ממדינה למדינה בארץ ישראל, מהי צריך לומר? כי אין עדים מצויים לקיימו. אז אם כן, ליטנה, שיהיה כתוב. אתה מביא גט ממדינה למדינה. וזה לא משנה ארץ ישראל או חוץ לארץ, תכתוב סתם. אונה, אלא אומרת הגמרא, לעולם אפשר ללמוד מהמשנה, שמביא גט ממדינה למדינה בארץ ישראל, נע לא צריך. באמת, בארץ ישראל עצמה, גם רבא מסכים, שמדויק מדברי המשנה, שאם הוא מביא ממדינה למדינה, לא צריך לומר מפנה נחתם, מפנה נחתם. ואם כי תשאל לפי רבא, מה זה משנה אם זה ארץ ישראל או חוץ לארץ? לא הבנתי. הרי אין לי פה עכשיו עדים. <קקוק> איך, איך אני אמצא אותם? זו מדינה אחרת בארץ ישראל, זה בכלל אזור אחר. איך אני אמצא את העדים? אז למה באמת שהשליח לא יהיה זה שיקיים כדי שלא נצטרך לחפש אחר כך את העדים? התשובה. בארץ ישראל, אפילו בשתי מדינות, אין את החשש הזה. למה? דכיוון דאיכא עולי רגלים, כיוון שמארץ ישראל הכל מעלים לירושלים, כולם עולים לרגל לבית המקדש, משכח שכיחי, בכל מקום יש עדים שיכולים לקיים את החתימות, כי בני כל ארץ ישראל עוברים ממדינה למדינה לצורך קיום מצוות עלייה לרגל. שבת הגמרא תינך בזמן שבית המקדש קיים, שמצויים עולי רגלים, אבל בזמן שאין בית המקדש קיים, מה איכא למימה? מה יש לך לומר? עונה הגמרא, <עונה> כיוון דאיכא יש תקנה של עזרא הסופר, ש... צריכים שבתי דינים דקבייה יהיו קבועים בכל שני וחמישי בעיירות. אם כן, משכח שכיחי מצויות שיירות שהולכות ממקום למקום לבית הוועד של בית הדין, ותמיד ימצאו עדים לקיים. באמת רואים שהמציאות בארץ ישראל, שאפילו אלה שגרים במקומות מרוחקים, יוצא להם הזדמנויות להיפגש. אם זה במירון, באטרא קדישא, שם אצל רבי שמעון בר יוחאי, אם זה בכותל המערבי, ואם זה... שלא נדע מצרות, אולי בהפגנות, או בכל מיני הזדמנויות אחרות. בני ארץ ישראל, מטבע הדברים, הם מעורבבים אחד עם השני. אז אם כן, יותר שייכת המציאות, שיפגשו בני מקום אחד, מדינה אחת, אם נקרא לזה כך, בארץ ישראל, עם בני מדינה אחרת בארץ ישראל, ואז נוכל באמת לקיים את החתימות על ידי העדים, על ידי אלה שמכירים את החתימות של העדים. תנן, בהמשך המשנה, אומר רבן שמואל מגמליאל, לפי דעתו הוא אומר, אפילו מי שמביא גט בעיר אחת, בארץ ישראל, מהגמוניה, ממקום שבשליטת משה לאחד, להגמוניה, מקום שבשליטת משה, משה לאחר, צריך השליח לומר בפניי נכתב או בפניי נחתם. ואמר רבי יצחק, זה מדובר על עיר בארץ ישראל. עיר אחת הייתה בארץ ישראל ועשה סיעות שמה. ובאמת היו בה שתי הגמוניות, שני מושלים. שהיו מקפידים זה על זה, שלא ילכו בני מקום שבשליטת משה לאחד למקום שבשליטת משה לאחר. לפיכך הוא צריכו לומר בפניי נכתב ובפניי נכתם כשמביא גט מהגמוניה להגמוניה. שאת השאלה, לפי דעתו של רבא, שהסיבה שאומרים בפניי נכתב ובפניי נכתם זה כדי לקיים את החתימות, שלא יוכל הבעל לומר שזה מזויף, מי כמובן למה מהגמוניה להגמוניה גם צריך לומר? כי אם הבעל יאמר שזה מזויף, לא תוכל למצוא את העדים כי זה בחלק אחר של העיר שבשליטת משה לאחר. אבל לפי דעתו של רבא, שהסיבה שהוא צריך לומר בפניי נכתב ובפניי נכ כי בני חוץ לארץ לא בקיאים בזה שצריך לכתוב את הגט לשמה, אבל כאן אנחנו מדברים על עיר בארץ ישראל. אז קשיא, למה באמת צריך לומר, בפניי נכתב ובפניי נכתם? מתארץ תגמר חידוש גדול. רבא שאומר שהטעם הוא שאין בקיאים לשמה, הוא מסכים עם רבא עם הטעם שרבא אומר שאין עדים מצויים לקיימו. אית ליה דה רבה. רק מה? הוא סובר שצריך את שני, שיש את שני הטעמים. ולכן, אמנם הוא גם מסכים שהסיבה שאומרים בפניי נחתם ובפניי נחתם זה גם מהחשש שלא יהיה עדים מצויים לקיים את החתימות אם הבעל יערער שזה מזויף ולכן מי שמביא גט, במקרה שלנו, בארץ ישראל, במקום שאין עדים מצויים לקיימו באותו מקום שמביאים אליו את הגט כמו שמביאים מהגמוניה להגמוניה בשלום אנחנו מדברים צריך לומר בפניי נחתם ובפניי נחתם כי אין עדים מצויים לקיים את החתימות הוויכוח הוא במביא ממדינת הים באופן שעדים מצויים לקיימו אם חוששים גם לזה שאינם בקיאים לשמה, רב הסובר שחוששים גם לזה, ולכן צריך לומר בפניי נחתם, בפניי נחתם, רב הסובר שלא תקנו משום חשש לשמה, אלא רק בשביל שאין העדים מצויים לקיימו. נשאלת השאלה אלא אם כן, חוזרת השאלה מהי בעיניי ומה ההבדל אם הטעם הוא גם משום שאין בני חוץ לארץ בקיאים לשמה לבין הטעם של אין עדים מצויים לקיימו. הרי אמרנו בדף בית עמוד בית, שיש הבדל ביניהם, אחד ההבדלים, כשמביאים גט ממדינה למדינה בארץ ישראל. לפי דעת רבה, לא צריך לומר, כי בני ארץ ישראל, כולם בקיאים שכתיבת הגט וחתימתה צריכה להיות לשמה. לפי רבה צריכים לומר, כי בארץ ישראל יכול להיות מקומות שקשה להשיג את העדים משם למקום שאליו הביאו את הגט. וכעת שאמרנו שבארץ ישראל, שמצויים אנשים שהולכים ממקום למקום, לעלות לרגל או לבתי דין. אז כולם מודים שממדינה למדינה בארץ ישראל לא צריך לומר. ובמקום שמקפידים זה על זה צריכים לפי כולם לומר גם בארץ ישראל. אז מה ההבדל אם כן בין רמב"א לבין רבא? מתערצת הגמרא, איכא בעיניו, השני המקרים האחרים שאמרנו שם בדף ב'. הבדל אחד דעת יו בית רי, שמביאים תגיד שני שליחים, שאז לפי רבא הם צריכים לומר בפניי נחתם ובפניי נחתם למה? כי הם צריכים להעיד שזה נכתב לשמה, כי גם בשביל זה הם באים ואומרים בפניי נכתב ובפניי נכתב. ולפי רבה, מכיוון שהם שניים, אז לא צריך לומר. למה? כי גם אם בסוף הבעל יבוא ויטען שהחתימות מזויפות הם אותם העדים עצמם שהביאו את הגט, יכולים להעיד שהחתימות האלה לא מזויפות, הם עצמם יקיימו, עדים מצויים לקיימו. זה הבדל אחד. אי נמי, הבדל נוסף, כשהביאו את הגט באותה מדינה, במדינת הים. לפי רבא צריכים לומר כי באיכות הארץ לא כולם בקיאים שהגט צריך לכתב לשמה אבל לפי דעת רבא לא צריכים לומר למה כי באותה מדינה במדינת הים כן מצויים עדים ואם הבעל יבוא ויטען שזה מזויף החתימות מזויפות יביאו את העדים שיבואו להעיד שהחתימות האלה לא מזויפות עד כאן דף דלת